K-Z, you know. פקודי המשכן ככרות זהב, כסף ונחושת, תכלת ארגמן ושני לתלבושת הכהן ובגדיו עם כל פרטיו וענייניו, אפוד פחי זהב כתובות חוברות על שתי קצותיו, אבני שוהם מפותחות פיתוחי חותם, וישם אותם אבני זיכרון עם שמותם, חושן רבוע זרת אורכו זרת רוחבו, 4 טורים של אבנים שמו בו אודם פיתדה וברקת הראשון, בשני נופח ספיר יהלום, לשם שבו והחלמה, מקומם בשלישי תרשיש שוהם וישפה, יהיו ברביעי מעיל שמשולב, פעמונים ורימונים, כותון מצנפת, מכנסיים, אבני ציד פיתוחים, קודש להוויה ותחל העבודה משכן, אוהל מועד עשו כל אשר ציווה, הכל מגיע אל משה, ארון שולחן ומנורה, מזבחות זהב נחושת בידי שרד לכהונה, כלי החצר עמודים ויתדות, מיתרים ועוד כלים שמן משחה, משיכות, חנוכת המשכן המוכן לעבודה, חודש ראשון שנה שנית 1 לחודש, הקמה מוזכרת יציאת מצרים, פסח הקורבן ב-14 לחודש, לחגוג אותו הזמן.